שלום עליכם, אסלאמו עליכום, זדרסטפוצי, דרוזיה. אתם צופים במתכונים מאלף עד תו, ואנוכי הקטן והצעיר, מקס מלכיאל. היום אנחנו נכין ביחד משהו בוכרי, מנה מעניינת, אשר קוראים לה סיר קניז. לזה אנחנו נשים סיר עבי דפנות על האש, נשים בערך 350 עד 400 גרם בשר, אני השתמשתי בבשר בקר, אבל אפשר בהחלט להשתמש בבשר כבש. נוסיף בשל אחד קצוץ קוביות קטנות, 200 גרם של חומוס אשר השריתי אותו במשך הלילה, פלפל וכמון שלם. נוסיף מים חמים. למה מים חמים חברים? כי אנחנו לא עושים מרק ואנחנו רוצים פשוט לבשל את הרכיבים ולשמור על הטעם שלהם. ערבוב קטן ונבשל את כל הרכיבים עד שהבשר והחומוס יהיו רכים. ובינתיים חברותיי וחבריי היקרים מפז, אני לוקח בערך 200 גרם של גזר או שלושה גזרים כאלה ואני חותך אותם קוביות קטנות בצורה הזאת. ובינתיים מרציתי להגיד לכם שאת המתכון הזה אני, זאת אומרת, הכרתי את המתכון אבל בצורה קצת אחרת, ואת המתכון אשר אנחנו עכשיו מכינים ביחד קיבלתי מצופה יקרה מישראל בשם נינה, ואני רוצה להודות לה. תודה רבה נינה, רחמתי קלון דסט שמו גרד נקונות. וזה גילוי נאות. ודבר שני, כי המתכון הזה שקיבלתי מגברת נינה הוא קצת שונה מהמתכון הקלאסי, ואני אהבתי אותו והחלטתי להכין. עכשיו את הגזר אנחנו חותכים קוביות קטנות כמו הבשר ואפילו קצת יותר קטן. בקשר לשם של המנה סיר קניז, היא מילה בהחלט פרסית, אבל לא ברור בדיוק המשמעות, כי מצד אחד סיר הוא שום וקניז, משמעות המילה קניז בשפה הפרסית הוא שפחה או משרתת, ולא ברור מה העניין שמיטה אצל הר סיני, מה הקשר של שפחה לשום ולאוכל הבוכרי הזה. ויש המפרשים את זה מהשורש סירקה, שסירקה הוא, או כמו שאומרים בפרסית בוכרית, לפעמים אומרים סירקה, זה חומץ. ויש גם תיאוריה כזאת, אבל את האמת, גבירותיי ורבותיי, אני לא יודע בדיוק. אם יש דוברי פרסי הסופים בווידאו הזה ויש לכם הסבר משלכם, אני אשמח מאוד כמובן לשמוע. יש עוד דבר מעניין בקשר לסירקניז, חברים יקרים, והוא שאת סירקניז במרכז אסיה מכינים רק היהודים בדרך כלל. זה אוכל יהודי. ובדרך כלל שיש אוכל רק יהודי, אז צריך לחפש פשוט במקום אחר, ששם גם הלא יהודים גם כן מכינים את אותו האוכל. כמו למשל באושי בחש, שבמרכז אסיה מכינים רק יהודים, אבל במקומות אחרים כמו באפגניסטן ובחלקים של הרפובליקה האסלאמית של איראן, גם הלא יהודים מכינים אושי בחש רק בשינויים קטנים. אבל סירקניז לא מצאתי. ואם יש חברים אשר בין הצופים, אם ישנם חברים יוצאי איראן המודרנית, כתבו נא אם שמעתם על האוכל הזה או משהו דומה לו. אני אודה לכם מאוד. גזר על הסיר, הוא ממשיך לבשל את כל הרכיבים עד כאמור שהחומוס יתרכך. פעם כשגרתי בישראל היה לי חבר מאוד דתי, חסיד ברסלב, והוא היה מתעצבן כל פעם כשמישהו היה אומר עלה לי רעיון.
הוא היה אומר, כל הרעיונות הם מהקדוש ברוך הוא, ויש לומר, ירד לי רעיון. אז מה אני אגיד לכם? ירד לי עכשיו רעיון. אני אשים פה בסיר, ככה איזה שני פלפלים חריפים, אחד אדום ואחד ירוק, בשביל היופי. ואני לא חותך אותם כדי שהאוכל לא יהיה חריף מדי, אלא ככה קצת שיקבל קצת ארומה של הפלפלים, ומקצת חריפותו. ואחר כך, לפני שאנחנו מכניסים את האורז, אנחנו נושא את הפלפלים. חברים יקרים, בדקתי, החומוס התרכך, עכשיו אני מושא את הפלפלים, אני לא צריך אותם בינתיים, מושא אותם, שם בסד, ואני שם פה חצי קילוגרם של אורז עגול, וזהו כלל, גבירותיי ורבותיי, כלל גדול במטבח הבוכרי, משתמשים לאוש פלאו, לאוש בקש, לאוש סבא, לכל האושים הבוכריים, משתמשים באורז עגול. זה הקלאסיקה. אני מערבב את הכל ביחד, כי אם אתם יודעים לבשל אוש פלאו, אתם יודעים ששם, בדרך כלל, במיוחד היהודים לא מערבבים את השכבות. אוש פלאו הולך שכבות שכבות אשר אין לערבב אותם. אבל סירקני זו כמו בחש שאנחנו מערבבים הכל טוב. ואני רואה שאין כאן מספיק מים, כי אני רוצה שהאורז יחוסה במעט מים, בערך סנטימטר אחד, או אפילו קצת פחות. משהו כזה. זה מספיק, פחות מסנטים, ככה לחסות את האורז, ואני שם אש גדולה, ומכסה את הסיר למשך 5 רגעים בדיוק. כעבור 5 רגעים, חברים, אני פותח את הסיר, ותראו, אני מבדי שכל המים נספגו על ידי האורז והתעדו. נותן עוד ככה איזה הערבוב, ואפשר לעשות כזה גבעה כמו שעושים באושפלות, למרות שזאת לא חובה. הופכים את הכפגיר, עושים כמה חורים ככה כשהעדים יבשלו את האורז. אפשר להחזיר את הפלפלים פה ככה למעלה שיהיו חמים. מכסים את הסיר במכסה. חשוב שיהיה מכסה טוב שיחסה את הסיר היטב. שמים אש על המינימום האפשרי, אש ממש קטנטנה, וממתינים 25 רגעים. בינתיים אני לוקח בערך תריסר שני שום, ואני הולך לקטוש אותו. אני ככה חותך אותו גס, ואז ככה חתיכות גסות, ואז מכניס אותו למכתש. כמובן עם מעט מלח גס. אמרתי עכשיו תריסר, וחשבתי שבאנגלית אומרים דזן, ובפרסית בוכרית אומרים דוזדה, שזה מאוד קרוב, כי שניהם, שתיהן, פרסית ואנגלית הן שפות עוד אירופאיות, והן קרובות, יש הרבה מילים דומות, באים משורש אחד. וכמובן בטהרן, בשפה התקנית, אומרים דווזדה, אבל במבטא בוכרי היהודי אומרים דוזדה. ושפה פרסית היא קרובה, היא קרובת משפחה של אנגלית וגרמנית ורוסית ושפות בלטיות, אבל היא אינה קרובה בכלל לערבית ועברית, לשפות השמיות, למרות שיש בהם הרבה מילים מארמית ומערבית בעיקר. ואני אתן לכם עוד דוגמה, למשל המילה בת או ילדה, באנגלית קוראים דוטה,
ובגרמנית טוכטה, וברוסית, ברוסית ישנה אומרים דוצ'ר, ובפרסית אומרים דוכטר. דוכטר וטוכטר זה כמעט אותה מילה. אלה הן שפות הודו אירופאיות, גבירותיי ורבותיי. חברים יקרים, אחרי 25 רגעים אני מכבה את האש ומכין את הרוטב השום שלי. אני שם במחבת בערך ככה שמן, לא יודע, זה חצי כוס. זה השעון המעורה שלי. מחמם אותו, קצת. לא, אני לא מחמם אותו יותר מדי, לא רוצה את השמן רותח, אלא חם. זהו, כאשר השמן התחמם, אני שם את תריסר שני השום שלי בשמן. הקטושות, וככה מתגן מהר מהר שזה לא יסרט לי, כן? זהו, זה מספיק חברים. מקבים את האש ואני שופך את כל הדבר על האורז פשוט ומערבב הכל. זהו חברים, הסיר כניז מוכן. תודה רבה שהייתם עמי, שצפיתם בסרטון שלי, ונתראה בסרט הבא. יאללה, שלום. Mayda boftam man turo yar dar gujaha bikoftam Mayhayam ra mayda mayda boftam man turo yar dar gujaha bikoftam